ברוכים הבאים. איזה אחר הצהריים מיוחד. סמינר של קשת אילון. חורף 21. זה אירוע מאוד מיוחד. אנחנו נשמע עכשיו מאסטר קלאס. שאותו יעביר כנר פדגוג. אגדה של כינור ישראלי, חיים טאוב. תודה רבה, חיים. Thank you.
אתה יפה, מוצא חן בעיניים. אני הייתי, באופן כללי, כן? מנגן את זה יותר לאט. אני אסביר לך גם למה. יש פה אינטרוולים מאוד גדולים. לכל אינטרוול יש הטיימינג שלו. אני רוצה לשיר איתך. אני לא מספיק להכין את מטרי הקול שלי במיעוט קח את הזמן. זה לא יפריע לי, אני בטוח. נעשה פעם. קצת יותר לאט, תהיו לי. בעיניי זה מאוד נוסח. זה לא משהו, זה רגוע וזה יפה. יש לי רושם גם שאתם משתמש ביותר מדי קשת. אז אני אומר גם למה. פה אין צליל. כשאתה מגיע לפה ואתה חוזר, עד שאני שומע את הצליל, הלך הלגטו. תנסה להחליף את הקשת פה. מקום שזה רך. נראה איך להצלפתן, אוקיי? רגעתו. כן. עכשיו תנסה, הוא לא כותב דינמיקה. תנסה לעשות את הדינמיקה. תחליטי, כל פעם בדרגה אחרת. לא, אני רוצה לשמוע ישר את התא. אז לא, אל תנגן שם, כן. תרד. זה מאוד יפה. תן לכל אחד כאן צבע אחר, טיימינג אחר. אל תנגן את זה, תדעתי, לא, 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 האחרון, את הפתרון. הבנת אותי? כן. נשמע? זה מאחרון? מהתחלה. מוצא חן בעיניך? כן, זה הרבה דמי לנגן. זה אותו גל, זה בסדר. תמשיך. לא, אל תבוא לקצה הקשר.
על על. תמיד, הקלרינט זה קל לא לעשות את זה, כן? אבל השיר ככה אי אפשר. אל תרוץ, תנסה, לא... תמיד, אני מציע לך, אני לא אמצא אחר מעיניך, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אני מציע לך, כך שיוכל לשמוע כל ציל וציל, כל כך מהר, אני לא שומע את הצילים. תנסה. קצת יותר עד מה שהגעת קודם, וזה מצלצל כל צליל במקום. אתה מתחיל גם נכון, תועל עליו, ואתה מתחיל ויושב קצת על הצליל הראשון, אתה תופס את המתאה, והקלדדיה אתה תופס את כל הפסאז', הקשת בתוך המתאה. אתה נשמע כל צליל וצליל, עם הקרשנדו שאתה עושה. אתה מבין אותי? כן. אם אתה משהו לא מבין, תשאל אותי, בסדר? או אתה עוד פעם אותו דבר. מ-25. לא, אבל לא כל הקשת. את הכיוון הדינמי. אתה יודע, אל תגן, תפתח. זה יותר. תחוס! הגעת להציל הכי חזק, והיד הכי חלש היה, מכיוון שהיית בקצה הקשת. אתה לא חייב לנגן מהתחלת הקשת לסוף הקשת. ככה לא שרים גם. כל השערות. עכשיו. בואו אתה חוזר את זה. זה מה שאתה רוצה. טררם, פאפא. ותחזיק את הקשת חזרה. רגע, למה אתה לא עושה מפרט ועל הציל הראשון? כי שכחתי. זה צריך לחשוב על זה. שמעתי חצי מהטונים, לא שמעתי. טה-ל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 ה. לא, עוד פעם. אתה משנה כיוון. טה-טי-לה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 . אתה יורד ואתה עולה. אז על הטון הראשון של שינוי הכיוון, שב קצת. זה כמו בבח.
אתה משנה את הכיוון, אתה יושב על הסיר קצת, לדעת מה שאני רוצה לדעת זה מאיפה אתה בא ולאן אתה הולך. זה הכי חשוב בכל החיים שלנו, נכון? מאיפה אנחנו באים, אנחנו הולכים, מה שאנחנו הולכים, וזהו זה. כן? אבל אם אני לא שומע את ההתחלה של הפסאז', אני לא שומע את כלום. זה הולך לאיבוד. מכיוון שאתה לא נכנס לתוך המיתר. תעשי עוד פעם. טוב, הפסאז' הראשון לא יוצא לך, תדע כמה טונים אתה מנגן על כל מיתר. זה לא ברור. היד שמאל ויד ימין לא הולכות ביחד. עוד פעם. זה יותר מדי מהר. אין שום סיבה לנגן את זה כל כך מהר, שאני לא אשמע ולא אבין את הדבעת בנגן. תנסה לנגן יותר לאט. אתה יודע, ברמס, לא אכפת לו איך אתה מנגן, מהר, לאט, זה העיקר שיהיה יפה. זה מה שהוא רצה. את שייקובסקי זה אחר, את שייקובסקי רצה בדיוק שינגנו מה שהוא כתב. הוא פשוט לא הרשה לנגן לו מה שהוא כתב. ברמס לא היה אכפת לו. אז תן לי, אני רוצה לשמוע כל סיל וסיל, אל תרוץ, אין לי שום סיבה. אתה רץ, אני לא שומע את הצלילים, מה זה שווה? לא טוב, עוד פעם? לא. כן. תמיד בסוף פסאז' כזה, המהר, תרחיב את שלושת הטונים האחרונים. אז אני יודע לאן אתה בא, לאן אתה הולך. אני לא יודע לאן אתה הולך, יש בברום, אז אני יודע לאן אתה הולך. כבר יותר טוב, תשאיר לעצמך קשת בשביל שלושת הטונים האחרונים. חלוקת קשת זה אחד הדברים החשובים ביותר. זה חלוקת האוויר. אני רוצה את זה, אני לא נשאר לך קשת, אתה לא שומע מה אתה מנגן. תשאיר קצת יותר קשת, אז יהיה לך, אני יודע מה אתה מנגן. את חושבת פה? זה יותר טוב, זה לא מספיק טוב. אתה רץ את השניים, שלושה טונים האחרונים. בדיוק הפוך. תעיד אותם, אל תריץ אותם. אם תנגן אותם שווה, זה יישמע מהר. עוד פעם. ויברטו תהירה. כל צלילי ויברטו. עוד פעם. לא, אולי מ-68. עכשיו לא להגיע לקצה הקשת, אלא להגיע עד הנה. תחשוב על זה. כן, אוקיי.
παλιά, ρα, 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 ρα. Και... Αλταγούτς, αλταγούτς. Δεν νησμά τόβ, δεν νησμά γεφέ, με νησμά έτκολα τσλιλίμ. Περωτήλ, ρα, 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 ρα. Μουτάλχα. Τα έχω λεσονότ τέμπι, τσάτ, πω ετέρα μας τα τελά, δεν μουτά. Δηλαδή, πράγμα σε λεγιτήνει μέχρι. עכשיו, כל פעם שיש לך אחרי עיתון ארוך ושבתון מקצרים, תן עיצור על עיתון הראשון הקצר. שלא הייתי לה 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 לה, תהייתה לה לה לה. תן כזה לחיצה קטנה עם האצבע הראשונה. אז באולם ישמעו את זה לגעתו. אחר באולם שומעים טיר, לא שומעים את זה, אתה מבין? תעשה את זה פעם? אפשר גם מהפעם תעלי. קצת, אתה משתה, די לה לה לה, די לה לה לה. כן. טוב, תמשיך, תמשיך. הוויולה, אין לך יותר קל לגן. Thank you.
למה? למה? למה מפרס לא רוצים לראשון? זה מחלה של כולם, לא רק שלך. ביטחון. קח את כל הזמן בעולם. אופה, אופה, את המקום הזה. ותחוז את הצליל, אל תעזוב את הצליל. ושאתה יורד למטה, אל תעשי סתם דימינואנדו. תחשוב את למה אתה עושה את זה. עוד פעם. אני פה. אלו מי. אוקיי. תחוס את הצליל. רגע, זה מהר מדי. רגע, רגע, רגע. לאן אתה רץ? להפך, קח זמן, כל הזמן בעולם. עוד פעם. לא את כל הקשת. כן. תחוס אצלי. לא שומע את זה. תהילרה, תן קלץ'. כן, עכשיו. תאמר לי פאטו. תן לי גם את הבזל. אנחנו חיים בזמן. אם לא נשתמש בזמן, אנחנו נמות, אז מה? יש כמה זמן שיש לך. זה לא מפריע, להיפך, זה יותר טוב. אבל אתה מגן יפה. תודה רבה. מי המורה שלך? נינה פלדמן. איפה היא? שמה. בראבו. תודה.
בוא, עכשיו כל אחד מנגן את זה, כאילו זה שום דבר. בואי נעבור קצת על זה. הגעת יפה, כן? יש לי כמה דברים לומר ואין על זה. תתחילי מההתחלה. רגע. צ'קורסקי כתב בדיוק. תהי, תה, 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 תה. את נגנת, הוא לא כתב את זה. תעשי מה שהוא כתב. בכלל, איך את מתייחסת אל הקטע הזה, אל הכתבה הזאת, לפני שמתחילה התאמה? מה את מרגישה פה? מה, יש לך איזו תמונה בראש, יש לך משהו שאת... דברי בכל רע, בבקשה. זה איזושהי הקדמה, כאילו, כמו לבלט. מה? זה כמו הקדמה, כאילו, כמו לבלט, כאילו מישהו... כמו מה? כמו לבלט. בלט? נניח היצירה היא בלט, אז זה כמו הקדמה, מציגים את השחקנים. אני מסתער, אני לא שומע מה שאת אומרת. אז זה כמו הקדמה, לדוגמה, נניח היצירה היא בלט, אז כמו הקדמה לבלט. כן? תנגני בדיוק מה שהוא כתב, טוב? נשמע. עוד פעם, טה-לה-לה-טה-לה-לה-לה-לה. הוא כתב כשלרדו, לא במילים, במוזיקה. טה-לה-לה-לה-לה-לה-לה-לה-לה. בדיוק. מה צריך? למה, למה? למה את מהרת את זה פתאום? זה כן שאלה ותשובה, נכון? כן. אני מסתכל על זה כאילו מישהו יושב וחושב מה לכתוב. איזה יום סגר, משהו כזה, וחושב, עכשיו שאלה, תשובה, תדירה. עכשיו עוד שאלה, ומה התזמורת מנגנת? כלום. אני לא מפריע לך. תעשי את זה פעם, תחשבי בצורה כזאת. כאילו את חושבת מה לכתוב, שאלה ותשובה. ואל תמרי, להפך, יש לך כל הזמן בעולם, את לבד. כן, אבל הוא לא כותב אולי קרשנדו, אבל תעשי קרשנדו. טה לה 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 עד שמגיע לפורטה, לה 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 לה. מפה הוא יורד. שאלה? הגעת לתמה בדיוק כמו שצריך לנגן את זה. האופי, על ידי זה שעשית את הקדמה נכון. עכשיו אני מבין. אפשר לנגן את הקדמה הזאת בצורה אחרת. אני אוהב את הצורה הזאת. יש צורה שמבין שמח, כן? אבל טרמפה זה לא מוזיקה שמח. אי-לא-לא-לא-לא. עשית זה עוד פעם. אל תרוצי. יש כל הזמן שבעולם. תריף. מי קצת יותר. כן.
קרשנדו. פחות. עוד שאלה, תשובה. לא, קצת, רגע, לא, לא אותה שאלה ולא אותה תשובה. אף פעם את לגבי פעמיים אותו דבר. מכיוון שאני אגיד כבר, אמרתי את זה לא פעם, שאם את נגנת פעמיים אותו דבר, אז אני חושב ששכחת שכבר אמרתי את זה פעם אחת. אני הבנתי, תני לי את הקרדיט שאני מביא מה שאת עושה. אם עושה פעמיים אותו דבר, אז אם עושה שלוש פעמים אותו דבר, אז זה ככה. אני חושב שאת חושבת שאני טומטום, או שאני חושב שאת כזה. אין בחיים פעמיים אותו דבר, לא קיים דבר כזה. מה שהיה, הלך, לא יבוא עוד פעם. אז תעשי אותו דבר, שני קצת. עכשיו, למה אתה תפסיק את הקשת? להפך. תעיפי את הקשת, כאילו את מנגן את עוד. תחיים. תעשי תנועה כזאת, אז תזרקי את הצליל. כן, יפה עכשיו, יותר טוב. אבל למה אתה, לה, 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 תה, לה, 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 לא טה-לה-לה-לה-לה-לה. זה אין איזה מובן. תעשי פעם. אל תרוצי. טי-לה-לה-לה-לה. אל תרוצי. אני מלכך יזמור האחר. אני עושה טה-רה, איזה בראשונה? ולגן טה-רה-רה-רה-רה, ויש לה כבר את הלה מוכן. תנסי פעם. לא, אבל תנסי קליסנדו, כמו שאני אשיר. את מנגנת סולם פשוט. בסדר, את מנגנת טה-רה-רה-רה-רה, פלש, כן? אבל אם אני אעשה טי, רא, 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 אני אשיר ככה. תנסי ותראי. אוקיי, לא לרוץ, אבל אתה, רא, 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 לא לרוץ. אבל שאני אשמע. קומפוזיטור כותב שתי אוקטבות, אחת מעל השנייה. למה הוא מתכוון? שהשנייה יותר פתוחה. שהשנייה תהיה פי שתיים יותר חזקה מהראשונה. אחרת למה לכתוב את זה? אז תני לי, שבי על הטון הראשון של הסולם השני. אז אני אבין מה קורה פה. אבל תראה, עוד פעם תתחיל איתה, עם התחלת הים, פעם. תורה, למה את מגיעה לקצה הקשת? מה, זה טוב לנגן ככה כל הזמן עם כל הקשת? מה? לא.
אם אני אשיר למישהו באוזן כל הזמן, אהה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 
אל תביא לקצה הקשת. בשבילי, טוב? אם לא ימצא לכם אלייך, לא צריך. יותר. לא כל הקשת. לא כל הקשת. אל תבדי כל כך קשה. בכלל אמר, אל תבדי יותר. אין צורך לעבוד כל כך קשה. אז זאת אומרת, קשה, 100% מקבלת 50% הספק. אם כל לעבוד 50% ולקבל 100% הספק. כל ביזנס מריאק לא לוקח את ה... אל תבדי כל כך קשה. כן. עכשיו שונה. אותו דבר. קודם ניגן בשביל עצמך, עכשיו ניגן בשביל כולם. אז אתה תרוץ את המוזיקה, אל תרוץ. כל צליל הוא כתב, אני רוצה לשמוע. זה הכל מהר מדי, זה שלישיות, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, אני רוצה לשמוע את זה. תמציא. תי-לה-רה. תצליל. לתת יותר? יכולה? נשמע? נקשה דוקר, לא, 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 אוקיי? יותר. מה עושה התזמורת, הפסנתר, מה עושה פה? סינקופות. מה? סינקופות. לא שומע. סינקופות. כלום? לא, לא, לא כלום. סינקופות. הוא עושה אקורדים. כן. איפה? לא על הביט. טללה, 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 טללה. אז אם את לא תצטי אקצנט, טללה, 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 על השלישייה השנייה, לא ישמעו, זה בורח. אני רוצה לשמוע, טללה, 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 רוצה לשמוע את שלושת הטונים הגבוהים. אם את לא תתפסי את הבטר, טללה, בזמן שהיא עושה את הכל, לא ישמעו כלום. ישמעו סתם,
זה לא זה. לקחת פחות קשת ויותר בתוך המיתר, כל השערות. כן! אקסנט! אז תלה, תלה, השני אקסנט. פחות קשת! תני אקסנט על השני, אחרת לא שומעים כלום. תראה, כן. אוקיי. כתוב יותר לאט פה? לא. אז למה את עושה את זה? אולי תקחי קשת אחרת, ועשי טאפ-פי, טאקה-טאפ-פה, טאקה-טאפ, אולי ככה. תנסי. כן. כן, זה פשוט. כן. זה קל מאוד. אבל אז לא צריך לקחת כל כך הרבה קשת, זה עושה יותר טוב, ובקצב. זה נורא יפה בקצב, לא פתאום, טה-טה-טה-טה-טה, טה-פה-פי-טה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 -
היה כל הפאפ, הריצות האלה. אבל פתאום טה, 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 טה. אותה דינמיקה? על אותו. מה עושה? טירה, דירה, דירה. הוא יורד ועולה. אז תעשי, טירה, דירה. שהיא טירה באה בזה. את מנגנת ככה, שאלה באה בכלל באה באלף. ופה זה, משהו כזה. כן? נשמע? כן, אבל אל תפחדי, תהי על הראשון שלפני השיעור, תני קצת שביתי, לה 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 לה. כשהוא מבקש משהו. כן, עכשיו יותר. עכשיו יותר. כן. את מנגנת את הכל בקצה הקשת. אם את מכירה את קרייזלר, שמעת עליו, אני מתאר, כן? הוא לא הגיע אף בחיים שלו לקצה הקשת. לכן יש לו ציר כזה נפלא. אין צורך, עכשיו זה נשמע, זה נעלם. זה אין לגטו. כמה שהקשת יותר רכה, יהיה לך יותר לגטו. אבל זה יפה עכשיו, יא תירא, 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 תירא. בקשי תירא, תירא. כן, יותר. תירא, תירא.
זה יפה מה שעשית, אבל הגזמת. אל תרדי אותי. תני לי רמז. אני מספיק מבין. תני לי את הקרדיט שאני מבין מה שאת מנגנת. אבל אם את מגזימה, זה כאילו את מלמדת אותי, וזה אני לא אוהב. אל תלמדי אותי. תני לי רמז, זה הכי טוב, ככה צריך להיות. זה היה יפה עכשיו, היה מה שעשית. עכשיו זה היה צ'קובסקי יותר, כן, כל הרומנטיקה הזאת. כן, שתריתה. צליל. בסדר. לא, שביל אתה לא ראשון. אתה רוצה להגניע, אתה רוצה להגניע, לא, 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 זה לא, זה. הייתה שמתחיל אותה לה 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 לה. איתי הצליל. עכשיו, או יותר. מה שיש לך! מה שיש לך! מה, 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 מה? לא הבנתי. פספס. למה? אין שום סיבה. עוד פעם. הרבה צליל. שיניים! אפשר? יפה, יפה. אפשר לעשות את הירידה בלי שאני אשמע את הגליסנדו? וזה לא מתאים שם בכלל. עכשיו! כל השערות. עכשיו אחר בין הכל. מה, אתה עושה פה הפסקת צהריים? קצת. ויברטו! ויברטו! סליחה, סליחה גברת. כל הקשת פה, הצליל יהיה חצי מה שצריך להיות. פה צריך להיות הכי הרבה צליל. הוא בוכה פה. ולא לנגן את כל הזמן, תילה, לה, תילה, לה, תה, לה, לה, תה. תרדי ותעלי, תרדי ותעלי. עוד פעם. תילה, לה, תה, לה, תה, לה, תה, לה, לה, לה. כל הצערות. לבכות. לא לרוץ. ותילה נעלי נעתני. לא, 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 לא. לא לרוץ. ופה פתאום הוא עושה תענינה, זה של אינטרוול יותר גדול. קחי זמן.
כל הזמן זה, זה סקונדות, עכשיו זה פתאום אלו, אז קחי זמן, לא, תנאללה, תארי, רא, רא, רא. יש לך זמן, אל תפחדי. את הקשת החורנית. תלכי עם הכיוון של הגשר. כן! עכשיו אני שומע את כל הצלילים. קחי את הקשת החורנית. תלכי עם היד החורנית. עם כיוון הגשר. פשוט. אני לא שומע את הסלילים האחרונים של הפסאז'. עוד פעם את רצה. את לבד פה. אני עושה בום, בום. זה הכל. כל הסלילים אני רוצה לשמוע. להפך, אפילו שלושת הסלילים האחרונים של הפסאז' טעיתי. לא לרוץ, טעיתי אותם. אז תראי. עוד פעם. שדו עצום. ויותר. יאללה, יאללה, כן. להביא זרקות בכינור. צליל, צליל. עכשיו פחות. ליד מכיוון שאני נופל תכף. לא, אני לידך. כל הכבוד, תודה רבה. בבקשה. תודה. אוקיי.